מה העניינים האדם? פה הגענו לשלב שעוברים מעל הבוץ, מי שנופל תופע. רגע, ישר. ועכשיו? מסתובבים. עכשיו, 180. תראי את היד, תמר, תרד רגע מהחבל, תשים יד על החבל. שם רגל. לא, לא, לא טוב, יותר קרוב אלינו. תשים יד. עוד יותר קרוב. יפה. אתה יכול, תחזיק, זה טוב. אה? אני אומר, זה טוב, זה. הוא יהיה טוב, אה? מיכאל, אתה תהיה טוב. אדם, רק נולד שא' או אחרת. אדם, תהיה טוב. יש לך את זה, יש לך את זה. תסתכל רחוק. צעד צעד. תסתכל רחוק, כאילו נולדת ללכת על חבלים. לאט לאט. יש גם ביד ימין שלך, ציר. כן, בדיוק, צריך כל הזמן. לא צריך להיות אבל ככה. מיכאל עושה כל מיני... כן, צוחקים עליי שאני מכוון מטוסים עם הידיים. אנחנו מעליבים אותי.